שלום, כאן חגי פלד, Mind Estate. אנחנו מלווים משקיעים ב3.5 שנים האחרונות בהשקעות לנדל"ן מניב ביוון. אנחנו נמצאים ב-2 ליולי 2020, כשהוובינר הזה מוקלט, בככה שלהי עידן הקורונה בעולם כולו, משבר עולמי. והמטרה של הוובינר הזה היא להמחיש לכם איך באמת אפשר למנף משבר עולמי כדי ליצור ביטחון כלכלי, עצמאות כלכלית, בעזרת נדל"ן מניב ביוון. אז אנחנו מתחילים. הדבר הראשון שאיתו אנחנו יוצאים לדרך זו התודעה שלנו. חוק התודעה אומר שהמציאות היא השתקפות של התודעה שלנו למעשה. The all is mind, הכל בראש שלנו. The universe is mental. בלי הראש, בלי המוח, לא היינו יכולים למעשה לתרגם את כל המידע שהגוף שלנו מקבל, שהתודעה שלנו מקבלת בחמשת החושים וגם בתאים באור. והמוח שלנו למעשה משקף את המציאות, יש אירוע אובייקטיבי שקורה במציאות, ואנחנו מפרשים אותו לפי עולם האמונות שלנו ולפי התודעה שלנו. התודעות בגדול הן משתנות בככה שלושה שלבים, יש תודעה קורבנית, יש תודעה שמגיבה למציאות, ויש תודעה שבוראת מציאות. אני אתן דוגמאות, אנחנו בכל רגע נתון נמצאים על הציר הזה בין תודעה קורבנית לבין תודעה בוראת, כשיש לנו את הבחירה מתוך ההסתכלות שלנו לבחור איך להגיב או איך לברוא, או אם להיות קורבניים. סליחה. אז זו הסיבה שהחברה שלנו נקראת Mind Estate, כי קודם כל היא מסתכלת בתודעה בוראת מציאות. תודעה קורבנית, יש אירוע שנקרא קורונה וירוס בעולם, COVID-19, יש את אותם אנשים שהם בוחרים למעשה להיות בוראים מציאות, והם לא חשובים לכל ההודעות נוראיות של סוף העולם, משברים וכל מה שככה התקשורת אוהבת תמיד להביא כסקופים, ומחליטים לברוא מציאות שהיא לגמרי שונה ממה שקורה בסך הכל. יש את האנשים שלמשל היו בעלי עסקים או עבדו בחברה מסוימת ובתודעה מגיבת מציאות, המציאות שלהם השתנתה, הוציאו אותם לחלט, או העסק שלהם לא יכול להמשיך לעבוד באותה צורה והם צריכים לשנות. הם צריכים, אז הם מגיבים ומשנים ועושים את הקורסים שלהם לדוגמה כקורסים אינטרנטיים, את המפגשים, מפגשי זום, והם מגיבים למציאות שמשתנה, ויש אנשים שהם בתודעה קורבנית למצב הזה. סוף העולם הגיע, אנחנו מסכנים, אין לנו כסף, אנחנו נהיה באבטלה לעד, אין לנו מה לעשות, זו גזרת גורל שהגיעה מלמעלה ולנו אין את הכוח לשנות אותה, זו תודעה קורבנית. ככל שהתודעה היא יותר קורבנית, אנחנו חיים במחסור ובפחד, הפחד מנהל אותנו, וככל שהתודעה שלנו היא בוראת מציאות חדשה, אנחנו בתודעה של שפע וביצירה חדשה. אז בואו נמשיך. אני רוצה לתת לכם ככה דוגמה לאיך שאנחנו עובדים, ואני באופן אישי עבדתי בחשיבה תוצאתית, בוראת, בחמש שנים האחרונות. אני בחמש שנים האחרונות הצלחתי לייצר הכנסה שהיא אינה קשורה לעבודה של 22,900 שקל בחודש באופן קבוע, פחות או יותר, כאשר מחולקת לאפיקים שונים שאני ככה די מבין בהם, די מתמצא בהם, ויש לי ידע וניסיון רב בהם. אז יש לי קורסים אינטרנטיים שנשלחים לרשימות דיבור, ולקבוצות בפייסבוק שמניבים לי בממוצע 1,400 שקלים בחודש, כמו הקורסים לצאת ממרוץ העכברים, קורסים נוספים, הדרכות נוספות ליצירת שפע, ליצירת ביטחון כלכלי. יש נדלן שאני מפזר אותו בישראל ובעולם, יש לי נדלן בישראל שמניב לי דירה, יש לי 7 דירות שכרגע נכון להיום מניבות לי בנדלן ביוון, ובקרוב יהיו עוד 2 שנחתמות. יש את הנדלן שלי בארצות הברית, בפלורידה אני מושקע. בעבר השקעתי גם בגרמניה ובאנגליה ומימשתי. ויש שוק ההון שאותו אני מבין, כי אני בא מקריירת ניהול בנקאית, השקעות בשוק ההון, קרנות השתלמות שזה מכשיר פיננסי נהדר שאני מדבר עליו, קופות גמל ותוכניות חיסכון. מתוך כל זה יש כמובן מינופים,
אני לקחתי גם משכנתה על בית שהוא בבעלותי, אני לקחתי הלוואות, אני חוסך בתוכניות חיסכון עם מרכיב פנסיוני, יש לי ביטוחים, אז מתוך ההכנסות של 22,900, כרגע נשאר לי 10,000 שקל בחודש, וזה הצלחתי לעשות נקי הכנסות בחמש שנים. כאשר יסיימו כל האשראים וההלוואות, אז הסכום הזה יהיה נקי, גם שיישאר לי בכיס. וזה לא קרה ביום אחד, זה לא מבוטל, ומה שהביא אותי להשיג את התוצאה הזאת זה ההבנה של חוק הסיבה והתוצאה. חוק הסיבה והתוצאה אומר שלכל סיבה יש תוצאה, ולכל תוצאה יש סיבה. איינשטיין, שכולנו מסכימים שהיה מבריק, הגדיר אי שפיות כלעשות את אותם הדברים, ולחשוב את אותה חשיבה ולהישאר באותה תודעה, over and over again, כל הזמן אותו דבר, ולצפות שהתוצאה תשתנה. התוצאות לא ישתנו אם אנחנו ממשיכים באותה תודעה, באותן התנהלויות ובאותה התנהגות שלנו. זאת אומרת, הייתי חייב לשנות את התודעה שלי, הייתי חייב לשנות את ההתנהלות שלי, והייתי חייב לעשות תוכנית מאוד מאוד מסודרת, כדי שאני אוכל ליצור את מה שראיתם בחמש שנים. אז מי אני? אני חגי פלד, אני יזם ומלווה משקיעים. בגיל 40 אני ככה הגעתי למסקנה שאני לא יכול להמשיך יותר, בתמונה שאתם, בחיים שבהם חייתי. אני בתפקיד האחרון שלי הייתי בקריירת ניהול בנקאית במשך 15 שנים, ובגיל 40 בתפקיד האחרון שלי הייתי בלונדון, בנק דיסקונט שלח אותי להקים ולנהל את המערך של הבנקאות הפרטית של הבנק, הייתי שם עם משפחה 3 שנים, והייתי פשוט רכוש של הבנק, מבוקר עד ערב הייתי חייב לעשות כל מה שנדרש ממני, לא היו לי חיים פרטיים, לא היה לי זמן פנוי, הרווחתי מאוד מאוד יפה ועם תנאים טובים, אבל ממש כלוב של זהב. והחלטתי שאני לא יכול להמשיך לחיות ככה. אימא שלי תמיד אמרה לי לעבוד בעבודה קבועה, היא חינכה אותי, היא באה מחינוך קומוניסטי, תמיד היא אמרה, אנחנו נבלה בפנסיה בגיל 60, בגיל 57 היא חלתה בסרטן, אני הביתי אותה 3 שנים במאבק שלה, ובדיוק בגיל 60, ביום שבו היא פרשה, היא נפטרה מסרטן. זה טלטל אותי, וזה שינה לי את כל התודעה. אני החלטתי שאני לא מוכן להמשיך ככה, אני רוצה לחיות באיזון בין עבודה לפנאי, אני רוצה לשבור את המשוואה בין זמן שווה כסף, לא חייבים רק לעבוד כדי להרוויח כסף, אפשר להרוויח כסף גם לא מעבודה. אני רוצה לאפשר לילדים שלי התחלה טובה, לחיות ברווחה בחיים שלהם, להראות להם דוגמה אישית, ואני רוצה ליהנות מערוץ של הכנסה שלא תלוי בעבודה עם מקסימום רווח, ושתהיה לי את המינימום מעורבות. במיוחד היום עם המשבר, שמה שאנחנו קוראים, רואים שהאבטלה בעולם הולכת ועולה וגואה, אנשים מפוטרים מיום ליום, יוצאים לחל"ת, אפילו כשהמצב הוא שגרתי ואנחנו רוצים לצאת לחופשה, או חלילה אם יש לנו איזושהי מחלה, אין שום סיבה שלא נמשיך להרוויח. עכשיו, את זה החלטתי בגיל 40, אבל לשנות תודעה זה לא דבר פשוט. נדרשו ממני 4 שנים שלמות שבהן ישבתי על הגדר, רק בגיל 44 התחלתי, למדתי המון, חקרתי, אבל לא העזתי, הפחד ניהל אותי, התודעה שלי הייתה בין קורבנית למגיבה, וזה נדרש זמן כדי לשנות את זה, אז אם אני הצלחתי, אני מאמין שכל אחד יכול, מאז אני יזמתי עסקים בעולם, הייתה לנו חברה להפקת כנסים בינלאומיים, המנטורים הגדולים ביותר בעולם, כמובן הייתי מנטור לקהילה גדולה וליוויתי עסקים, וכשהתחלתי לפעול בנדלן, ראיתי מה נדרש, ואחריי סחפתי כמובן אנשים, וכך נולד לו העסק לפני 3.5 שנים, בליווי משקיעים בנדלן באתונה בעיקר, ביוון בכלל אבל באתונה בפרט, יש לנו חברה עם שותף מקומי ביוון, ואנחנו נותנים את כל השירותים מאלף ועד תף. יוון אפשרה לי ביחס לכל ההשקעות אחרות בישראל, ארצות הברית, אנגליה וגרמניה, להגדיל את ההון בצורה משמעותית יותר מלשלש אותו, ולכן אני מאוד ממליץ להשקיע שם למי שבאמת זה מתאים. אז לפני שאנחנו מתחילים, אני חשוב קחו לכם דף ועת ותרשמו לעצמכם מה המטרה שלכם, למה בכלל לצאת לכזה מהלך
שבו אתם צריכים לשנות את התודעה שלכם, להתמודד עם פחדים, ליצור תוכנית עבודה, לפעול בתנאי אי-ודאות, ולהשקיע את הכסף שחסכתם במו ידכם, כדי לעשות ממנו עוד כסף. אז מה המטרה שלכם? האם המטרה שלכם ליצור ביטחון כלכלי, שתהיה לכם איזושהי הכנסה, שגם אם אתם מפוטרים או חולים חלילה או אתם בחופשה, היא תיכנס בלי תלות בעבודה שלכם? האם אתם רוצים הכנסה פסיבית נוספת לפנסיה? האם אתם רוצים זמן פנאי יותר עם המשפחה שלכם, זמן פנאי לעצמכם, לבריאות שלכם, לספורט שלכם, לצאת מכלוב הזהב? יכול להיות שחלק מהדברים האלה זה המטרות, רק מטרה אחת, ויכול להיות שכולם ביחד. תרשמו לעצמכם מה המטרה, כי בלי מטרה אין לנו מנוע שמניע את ומשנה לנו את התודעה. היום יותר מתמיד זה אפשרי להפוך את החלום שלכם למציאות, ולא בסכומים גבוהים. במשבר עולמי זה הרבה יותר אפשרי מאשר במצב רגיל. יוון לדוגמה, אין החיסון לקורונה. היום ביולי 2020 לאף מדינה עדיין אין חיסון לקורונה, אבל מה שכן יש ליוון בשונה ממדינות אחרות זה חיסון למשבר כלכלי. יוון עברה מ-2009 עד 2018 עשור של משבר כלכלי קיצוני, שהוא אחד המשברים הגדולים בעולם והגדול ביותר שאירופה, המדינה באירופה חוותה מאז משבר הסאב-פריים. היא כמעט הגיעה לחדלות פירעון, ומה שקרה שם זה ב-2009 משבר הסאב-פריים העולמי חלחל חזק לתוך יוון, ויותר ויותר אנשים איבדו את העבודה שלהם, איבדו את הפרנסה שלהם, איבדו את הפנסיות שלהם. ב-2014 כבר יוון הגיעה למצב קיצוני על סף פשיטת רגל, והייתה חייבת חבילות סיוע של מיליארדי יורוים מגוש היורו, עוני והבטלה של 40% מכל שני אנשים אחד היה מובטל, והמצב הלך והחמיר עד 2016. ב-2016 יוון, בעקבות מדיניות הצנע שהגוש האירופאי הכתיב לה, הייתה מחויבת להציג צמיחה חיובית, והיא עשתה את כל השינויים הנדרשים, והתחילה להציג צמיחה כלכלית חיובית של 1.8%, בזמן שמדינות אחרות באירופה עדיין דשדשו בסטגנציה ואפילו בהתכווצות הכלכלה. ב-2017 המשיכה הצמיחה הכלכלית, אבל עדיין המחירים של הדיור ירדו, הבנק המרכזי מודיע הקפאת ירידה במחירי הדיור, אחרי מ-2009 עד 2017 היו ירידות וירידות וירידות, ואז הירידות פסקו בדצמבר 2017, ובמרץ 2018, אחרי עשור שלם, הודעה חיובית ראשונה, שמחירי הדיור ביוון עלו ב-0.4%. זאת הייתה התחתית למעשה. אז אם נסתכל מה קרה במחירי הדיור בעשור האחרון ביוון, אנחנו נוכל לראות, שדרך אגב הנתונים כאן הם מתוך האתר Trading Economics, מאוד מומלץ, כי אפשר להיכנס לכל מדינה שבוחרים, לעשות השוואות, לראות פרמטרים שונים כלכליים של אותה מדינה, אז אפשר לראות כאן את הצניחה החופשית מ-2009 עד 2018, הנקודה האדומה, ב-73% בממוצע ביוון, באתונה יש אפילו שכונות שירדו ב-85%, 83%, ובדצמבר 2017, ינואר 2018, התחילה התאוששות, וב-2019 כבר אנחנו רואים עלייה יציבה והתחלה של דהירת מחירים כלפי מעלה. התאוששות הממוצעת זה 12%, אבל באתונה עצמה, אם אנחנו נכנסים לעיר עצמה, יש ממוצע של עליות כבר של משהו כמו 45% בממוצע. ויש עוד הרבה הרבה מה להשיג, כי אם אנחנו צונחים ב-80% כדי להגיע למחירי השיא שלפני המשבר, אנחנו צריכים לעלות ב-170%, ובינתיים היינו רק בממוצע ב-45-50%, אז יש לנו עוד יותר מ-100% לעלות, ולכן יוון מאוד מאוד אטרקטיבית להגדלת הון ועליית ערך. עכשיו, התודעה של תודעה קורבנית או תודעה מגיבה, בדרך כלל היא מנהלת על ידי פחד או חששות. עכשיו, זה לא דבר רע לפחד או לחשוש, זה דבר ששומר עלינו. וזה דבר מאוד טבעי, אני חושב שמישהו מאיתנו אין לו את החששות האלה, שלי היו במשך 4 שנים שלמות, הוא באמת פזיז ויכול לחוות קשיים בהמשך.
אז איזה חששות פגשתי בפגישות שניהלתי בשלוש וחצי שנים האחרונות, מול אלפי פגישות שעשינו, אז קודם כל, למה לא? למה לא יוון? דבר ראשון, נתייחס למה שקורה היום, חוסר ודאות בנוגע למשך, ולהשפעות של משבר הקורונה העולמי. אנחנו לא יודעים מה היו ההשפעות לטווח ארוך שלו בוודאות, אנחנו לא יודעים כמה זמן הוא יימשך. הזמן שבו המשבר יימשך הוא למעשה האפקט החזק ביותר שיקבע אם זה יהיה משבר כלכלי לטווח ארוך או איזושהי מכה בכנף. במיוחד באתונה ש-20% מהתל"ג שלה הוא מסתמך על תיירות. אז זו סיבה אחת. הסיבה השנייה זה גוש היורו, האם הוא באמת ימשיך ויוון תתמך ככלכלה לא אוטונומית על ידי גוש היורו, תקבל סיוע כמו שהיא קיבלה עד היום, או לא. אנחנו רואים את הברקסיט, בריטניה יצאה מגוש היורו ממש עכשיו, וזה יכול להיות מגדל קלפים שאנחנו לא יודעים, אין לנו את האפשרות לחזות והנבואה לא ניתנה לנו. לסיכון נוסף. דבר נוסף זה האם צריך לשלם מס פעמיים. אם אני משלם מס גם פה, האם אני משלם מס גם ביוון, מה החוקים אומרים? אני לא רוצה לשלם מס פעמיים, וגם לא כדירה שנייה. מי ינהל לנו את הנכס בארץ זרה? אנחנו גם ככה פה בארץ מתקשים, אז לנהל בשפה זרה, מנטליות שונה, מעבר לים נכס, נשמע too much, מאוד מורכב. אם תייר לא משלם, מה החוקים שם? מי מפנה אותו? איך אנחנו יכולים להתגבר על בעיות כאלה? מי משלם את העלויות השוטפות? ארנונה, חשמל, ביטוח, איך זה קורה? מי דואג לזה שזה יקרה? האם זה על חשבון הבעלים, הדיירים? מה החוקים באתונה? כשאנחנו רוצים לממש את הנכס ביוון, איך נדע מתי לממש אותו? מי דואג לזה? איך נמכור אותו בכלל? מי מוכר לנו את הנכס? דברים שהם באמת חוששות, מאוד מאוד אובייקטיביות ולגיטימיות. אז החששות האלה הן חששות לגיטימיות, אבל כשאנחנו משנים תודעה ועוברים לתודעה בוראת מציאות, אסור לנו לקבל החלטות כשיש פחד. פחד, כל החלטה שמתבססת על פחד, מהניסיון שלי, דינה כישלון חרוץ. אז אנחנו צריכים לשאול כל נקודה ונקודה שעברנו עליה, איך כן, איך אנחנו כן יכולים להתגבר על חוסר הוודאות של משבר הקורונה, על פירוק גוש היורו, האם יש לנו אפשרות ליצור יותר ודאות, האם יש פה סיכון סיכוי, מה הדברים האם אנחנו צריכים לברר, ללמוד, כן. אז כל דבר אנחנו רושמים איך כן, לא איך לא, כדי להתחיל. ואחרי שעשינו, כמו שאומרים, פיזור עננת חששות ופחדים, אנחנו מבינים את המשפט שצ'רצ'יל השתמש בו, שהוא אומר, never let a good crisis go to waste. אנשים שמבינים בתודעה בוראת מציאות מתעשרים מאוד במשברים עולמיים, משברים כלכליים. אז למה כן יוון? בוא נשאל למה כן. קודם כל, כרגע יוון נמצאת במרחק של שעה ו-40, מנטליות זהה למנטליות הישראלית, אנשים חמים, מזג אוויר דומה וגם זמנים מאוד מאוד נוחים, כי זה אותו שעון בין ישראל ליוון. זה הופך את ההשקעה ליותר מזמינה, יותר נוחה, מאשר מדינות אחרות רחוקות, כמו ארצות הברית. דבר שני, יוון הוכרזה מדינה ירוקה. נכון ליולי 2020, יש רק 3,390 מקרים מאומתים. אנחנו ביולי, ביום שאני מקליט, בשני ליולי, יש 800 חולים חדשים, כמעט 1,000 ביום. שם כל התקופה 3,390. אצלנו זה כבר מעל 25,000, ויש שם רק 191 נפטרים. למה הם עשו את זה? למה הם הצליחו? כי יוון, קודם כל ביוון, ראש הממשלה הוחלף ב-2019, בסוף 2019, ויש לו רקע כלכלי מאוד מאוד עשיר, הוא בעל אמון בציבור, והוא הצליח לצלוח את משבר הקורונה בצורה פנומנלית, הרבה יותר טוב מכל מדינות אירופה, ובין המובילים בעולם כולו. מה היה הטריק של היוונים? למעשה לא היה שם טריק, הם פעלו מתוך מקום של אין ברירה. הם לא מדינת שפע, הם רק יצאו מעשור שלם של משבר כלכלי קיצוני. לא הייתה להם את הפריבילגיה שלנו, ישראל, ארצות הברית, או מדינות שהתאוששו באירופה, של שפע ורזרבות. לכן הם לא לקחו סיכונים, הם מיד סגרו את כל האיים, מיד סגרו את הגבולות, הקפידו בצורה הרמטית על ניהול המשבר דרך אתר אינטרנט שכל אחד היה צריך
ממש ככה להיכנס לאתר, לקבל אישור אפילו לשפוך את הזבל, הציבור היה מאוד ממושמע, הם יצרו, הם השתמשו בכל הדיונים שלהם במומחים הטובים ביותר בעולם, אפידמיולוגיה, ויצרו תוכנית, ועל פי התוכנית הזאת הם פעלו ומימשו אותה והשיגו את ההצלחה הזאת, והיום, בראשון ליולי, הם פתחו את השערים לתיירות, ויש כבר תפוסה של 92% באים, של תיירים מאירופה, יפן וארצות הברית בעיקר, יש גם מניו זילנד ומדינות נוספות, שהן מדינות ירוקות, והם אפילו הכינו במלונות שלהם חדרי בידוד למי שצריך לעבור בידוד, מרחק של 4 מטר בין מיטה למיטה, הם לא מפספסים, הם עושים את זה בצורה אפקטיבית ביותר, כי אין להם את הפריבילגיה הזאת של עודפים, ולכן הם הצליחו. לגבי השכלה גבוהה, אתונה היא עיר מאוד מאוד אקדמית, יש באתונה את כמות הסטודנטים שיש בכל ישראל, כ-130 אלף סטודנטים ואנשי סגל, מתוכם 10,000 סטודנטים זרים, וזה אחד הדברים שמאוד מאוד מעודדים משקיעים, לקנות דירות סטודיו קטנות או דירות חדר בסלון, כי האוניברסיטאות מפורסות בפרימטר של 4 קילומטר, מסביב לטבעת השנייה, מסביב למרכז, ובכל שכונה כמעט שאנחנו משקיעים, יש פקולטה אוניברסיטה, והם דיירים סוג א', משום שהשכלה גבוהה מאוד חשובה ביוון, וההורים חוסכים קופה מיוחדת ומשלמים לסטודנטים לכל אורך חיי הלימודים, שזה בממוצע 4 שנים, את השכירות לדירה, הם לא צריכים לעבוד. הדבר הנוסף זה שיוון יש לה את תוכנית הגולדן ויזה, האטרקטיבית ביותר בעולם, לא רק באירופה, באירופה היו גם, יש עדיין מדינות שעושות את זה, אבל ב-500 אלף יורו של השקעה, יוון מציעה לקבל אשרת גולדן ויזה בסכום של 250 אלף יורו, חצי מהסכום, וזה מושך המון משקיעים זרים, ועדיין ממשיך למשוך משקיעים זרים מסין, אנחנו עובדים גם עם השוק הסיני, והם קונים נכסים ב-250 אלף יורו כדי לקבל אשרת שהייה, לקבל אפשרות ללימודים גבוהים, שהייה ביוון ולמעבר באתונה באופן חופשי ולפתיחת חשבון בנק וכסף חופשי שהם לא יכולים להתנהל כך בסין. בסין יש מגבלות ואסור להוציא כסף פרט לסכום מסוים. לא רק סינים, יש גם מדינות אחרות כמו הודו, הודים גם קונים וגם במדינות כמו אלג'יר, מרוקו שמשקיעים בגולדן ויזה, וזה תמיד יוצר ביקוש מאוד מאוד גבוה לנכסים ומראים את השוק קדימה, מנוע של צמיחה, במיוחד בתקופת הקורונה. לגבי רכבת תחתית, אתונה היא מטרופולין, היא עיר בירה, ב-2004 רק הוקמה רכבת התחתית של אתונה לכבוד האולימפיאדה שהירחה שם, אבל היא לא פרוסה בצורה מלאה לכל האזורים, ולכן הממשלה ניסתה, הממשלה הקודמת ניסתה פעמיים להרים את הפרויקט הזה ולא הצליחה, וב-2016 גוש היורו החליט להוציא מכרז לחברה פרטית. חברה פרטית זכתה במכרז, יש מימון מלא שלה ותוכנית מלאה, חפירות מתחילות בעוד 3 שנים, ובעוד 5 שנים התחיל קו, הקו הצהוב, הקווים האדום, ירוק, כחול הם קיימים, הקו הצהוב זה שכונות שאנחנו משקיעים בהן, שאין בהן כרגע מטרו, ויש שם המטר בין 5-8 שנים שיקפיץ באופן משמעותי בין מעבר לעליות השוק הרגילות בעוד 20-30% את שווי הנכסים. דבר נוסף, יוון זו לא מדינה אוטונומית, היא לא בכלכלה אוטונומית, היא חלק מגוש שלם של יורו, היא מתנהלת במטבע יורו, היא הראשונה שהיא ככה הצטרפה לייחוד, ויש לגב כלכלי, זה לא כמו להשקיע באוקראינה, או להשקיע בגורגיה, או להשקיע בכל מדינה אחרת שיש לו מטבע מקומי, שיש לו פיחות מהיר, או שיש לו כלכלה אוטונומית, ולכן מאוד מאוד נוח להשקיע. אחד הדברים, לדוגמה, אם יש לכם כסף בחשבון ביוון, אז יש לכם תקינה אירופאית, הכסף שלכם מוגן, ויש לכם ביטוח לכל בעלים בחשבון עד 100,000 יורו, גם אם תהיה קריסה של כל הבנקים, הגוש האירופאי יחזיר לכם את 100,000 יורו, זה יתרון. יוון הולכת לקבל עכשיו, ממש זה התפרסם בעיתון הארץ ב-86, בחודשים הקרובים 32 מיליארד יורו מהנציבות האירופאית להשקעות, כי הולכים להפוך את הטבעת הראשונה וחלק מהשנייה לעיר ירוקה, ממש אתונה הולכת להיות הרבה יותר ירוקה,
דיגיטציה, מודרניזציה ושירות ציבורי הרבה יותר אפקטיבי ממה שהיה עד היום, שזה למעשה נקודת האכיליס, הבירוקרטיה הקשה שהייתה באתונה. עד 2018, בשל המשבר הקיצוני שפקד את יוון, היו מגבלות אשראי. הבנקים לא אפשרו להוציא יותר מ-400 יורו בשבוע לתושבים שלהם. הייתה מגבלה להעברת כספים החוצה מיוון. מסוף 2018 המגבלות האלה הוסרו, והיום יוון משוחררת וכבר התחיל לתת משכנתאות למקומיים. אז חשבון בנק ביוון, כל יורו שנכנס ויוצא הוא חופשי לחלוטין כמו כל מדינה מתוקנת באירופה ובעולם. יוון גם מתויגת, זה המיתוג שלה, כ-CNSAN, מדינה תיירותית, 20% מהתל"ג שם הוא מסתמך על תיירות, והתיירות ביוון בשנים האחרונות הפכה לתיירות של 4 עונות, לא רק בקיץ, אמנם בקיץ יש את התיירות הגבוהה ביותר, אבל יש להם תיירות חורף של תחרויות טברנה בינואר-פברואר, של המראטון בסוף פברואר, יש הרבה פעילויות שיוון התחילה בשנים האחרונות ומגייסת המון המון תיירים. היה גידול של 100% בשנת 2019 והגיעו ליוון 32 מיליון תיירים. עכשיו עם המכה שיוון קיבלה בכנף, צופים כמובן ירידות ביחס לשנים קודמות, אבל משרד התיירות היווני כבר דיווח על 92% של תפוסה על הקיץ הקרוב הזה, 2020, היא כבר פתחה את השערים שלה, והיא נערכה בצורה אופטימלית לקבל תיירים ולהמשיך ככה לנוע קדימה, אז זה אחד הדברים שמניעים את הכלכלה שם. דבר נוסף זה שיוון ב-2017 שמה לעצמה דגל להוביל את התיירות הרפואית כמנוף לצמיחה, ואנחנו משקיעים בכמה וכמה שכונות ליד בתי חולים, משום שהרמה הרפואית ביוון היא גבוהה, היא רמה שמקבילה לרמה בישראל. בבתי חולים ציבוריים כמובן הסניטריה היא לא מי יודע מה, אבל אתה יכול לשלם באופן פרטי לרופא פרטי שיעשה לך ניתוח ברמה מאוד גבוהה, הרבה ניתוחים פלסטיים נעשים שם, טיפולי שיניים וגם טיפולים נוספים שהם קשורים לטיפולי סרטן וריאות וכליות לתושבים מכל העולם ובעיקר מאירופה, אז גם זה מנוע צמיחה. אלה הסיבות שבאמת ציינתי שכדאי בגללם למה כן יוון. עכשיו מכאן אני רוצה להראות לכם משהו מאוד מאוד מעניין, שלא קשור רק ליוון עצמה, אלא בכלל להשקעות של נדלן, בעולם כולו, היה את הכלכלן פרד הריסון. הוא הראשון שלמעשה זיהה, הוא עשה מחקר של 160 שנה אחורה במדינות שונות, בעיקר בארצות הברית, אבל לא רק, והגיע למסקנה שיש איזשהו סייקל, יש איזשהו מחזור, מחזוריות של נדלן, שחוזרת על עצמה לאורך השנים, ופשוט אי אפשר לשנות אותה, זאת המחזוריות, ככה זה מתנהל. לא יכול להיות שנדלן ממשיך וממשיך לעלות עד אינסוף, אין דבר כזה, זה לא קיים, וגם לא יכול להיות שנדלן ממשיך וממשיך לרדת עד אינסוף. תמיד יש איזושהי נקודה של שינוי מגמה, כאשר הוא חילק אותה לתקופה, למחזוריות הזו יש תקופה של 18 שנים, עם סטיית תקן של 4 שנים לכאן או לכאן, זאת אומרת, זה יכול להיות עד 22 שנה, וזה יכול להיות גם 18 פחות 4, 14 שנים. אז אחרי שיש משבר גדול, אתם רואים את שלב אחד, מתחיל שלב ההתאוששות. שלב ההתאוששות יכול להימשך בין השנה הראשונה לעד משהו כמו 5 שנים, מקסימום, ואז מגיעים לשלב 2. שלב 2 זה השלב שבו אנשים שהשקיעו ממש פתחתית מתחילים לממש, ואז יש איזשהו תיקון קטן של שנה, ובשנה הזאת עד שנה, ובשנה הזאת מפה מתחיל השלב של עוד 5 עד 7 שנים של התפוצצות המחירים. זה למעשה מה שקרה בעשור האחרון בישראל, שלב התפוצצות המחירים, שמגיע לשיא שלו בשלב 4, וממנו יש עוד 4 שנים נוספות, עד 4 שנים, בין 2-4 או 5, של תיקון, של מיתון, של משבר נוסף, כאשר משהו גילה שנקודה 5 תמיד תהיה יותר גבוהה מנקודה 1. לכן נדלן לאורך זמן, אם משקיעים לאורך עשרות שנים, תמיד הוא יעלה
גם אם יהיו ירידות באמצע ומשברים, הנקודת תחתון הבאה היא תהיה גבוהה יותר מהנקודה הראשונה. ככה מתנהג נדלן בכל העולם, והוא בתיאוריה שלו מלמד איך נראית הסביבה שלנו, איך נראה השוק, מה אנחנו רואים בכל שלב ושלב כדי לזהות, איפה אנחנו על ה-18 שנים האלה, איפה המדינה הזאת, האזור הזה נמצאים מבחינת מחזוריות הנדלן. אם אנחנו רואים הרבה מנופים באוויר והרבה בניות חדשות והתחדשות בנייה ובית פתוח והמון חדשות שהגענו לשיא ואנחנו בפריחה והשקעה זה הדבר הכי טוב בנדלן והרבה אנשים מהתחום, שיפוצניקים, עורכי דין, מתווכים, מרוויחים המון כסף, אנחנו מבינים שאנחנו מתקרבים לכיוון 4. אם אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו לא רואים בכלל מנופים באוויר, אנחנו רואים רק חדשות רעות, אנחנו רואים שהשוק הוא שוק של קונים, המוכרים מוכנים למכור בכל מחיר, רק תנו לי את הכסף כי הם בלחץ והם צריכים לשרוד, אנחנו מבינים שאנחנו ממש בתחתית. ובין לבין יש סימנים לכל שלב. בואו נראה מה קרה בישראל מול יוון בעשור האחרון. תסתכלו על ה-housing index, המחירי הדיור, זה ממש יפה לראות שהייתה פה תמונת ראי, תמונת ראי מושלמת. ישראל רק עלתה בעשור האחרון, ויוון נשחקה בעשור האחרון, והתחיל להתקשש בתחילת 2018. אנחנו נמצאים היום ב-3 פלוס ביוון ב-2020, ולדעתי בישראל אנחנו נמצאים ב-4. אנחנו הגענו לשיא, ומה שיעורר את השיא הזה זה משבר הקורונה, ואנחנו נתחיל לראות תיקון של מחירים. אם ניקח מדינה נוספת שהייתה ככה נפגעה מאוד באירופה, אבל הייתה קצת יותר חזקה ולא נכנסה למשבר כזה קיצוני כמו יוון, נסתכל על ספרד, אז גם היא חוותה משבר קטלני מ-2009 וירדה עד 2014, וב-2015 התחיל להתאושש. מה שקרה ליוון ב-2015 קרה 3 שנים אחרי זה ביוון. זאת אומרת שהיום אם אנחנו שוקלים האם להשקיע לדוגמה ביוון או במדינה אחרת באירופה, כמובן שיוון עדיפה, כי יש לה את האפשרות לתת עליית ערך הרבה יותר גבוהה ממדינות אחרות באירופה שכבר עשו איזושהי עלייה. אנחנו נמצאים בשעון נדלן של 3.2, אנחנו ממש התחלנו את שלב התפוצצות המחירים ביוון, ברבעון הראשון של 2020, ואז באה לבקר הקורונה, ויצרה איזשהו קיפאון, כי 3 חודשים לא נרשמו עסקאות. אין עסקאות, הרשויות היו סגורים, הכל סגור. השוק עכשיו בימים האלה, ביולי, חזר בהדרגה לפעולה, ומתחילות להיות עסקאות מעניינות. כמובן שמכאן אנחנו נמשיך לראות, כי יש התעניינות גם של יוונים שנכנסו למשחק והתאוששו בשנתיים האחרונות, ומולם אני נמצא במסע ומתן מתמיד, שמשקיעים וגם זרים כמו סינים שרוצים את הגולדן ויזה שמרימים את השוק חזק למעלה ואנחנו נראה הזדמנויות נהדרות. זאת אומרת, זה מה שמצפה לנו מ-3.5 עד 4 בשנים, ב-5 שנים הקרובות לפחות. אז מה קרה ביוון? 20% מהתל"ג ביוון נובע מתיירות. התיירות קיבלה עכשיו מכה בכנף, אבל העונה נפתחה, הם לא הפסידו את העונה הזאת. זאת אומרת שיהיו פה הזדמנויות בעיקר למלונות שנכנסו לבעיות ולא יצטרך להחזיר הלוואות לבניינים, וגם לדירות בודדות של אנשים שפוטרו או שקיבלו מכה חזקה והם צריכים את הכסף הזה כמו חמצן. בנוסף, מתוך כל הדירות Airbnb ביוון, שזה בין 15 ל-20 אלף דירות, 5,000 דירות Airbnb שהן מאובזרות ומשופצות קומפלט ומרועטות קומפלט, 3 חודשים לא הייתה בהם פעילות כי השוק היה סגור בקורונה, ורק עכשיו הם נפתחים, ולכן חלק מהדירות האלה, 5,000 דירות, הומרו להשכרה לטווח ארוך, ודירות שאנחנו מתעסקים בהן, השכירו אותן לשנה, כדי לקבל איזושהי הכנסה. זה יוצר כרגע, אנחנו רואים משהו כמו ממוצע של 15% ירידה בשכירויות. זאת אומרת שאם דירת סטודיו הייתי יכול להזכיר אותה ב-340-330 יורו לחודש, עכשיו אני אוכל להזכיר אותה ב-300 יורו, משום שיש להם את האפשרויות ללכת לדירה מרוהטת, פנויה, ויש היצע גבוה של דירות מרוהטות ומרכזיות ומשופצות.
אבל מצד שני יש גם יתרון לדירות שנמצאות באזורים כמו בתי חולים או באוניברסיטאות, ששם דווקא דיירים פחות מעוניינים לשלם את האקסטרה לדירה מרועטת ומשופצת קומפלט, הם מעדיפים להביא את השפה האדומה של הסבתא ולשים אותה ולשלם קצת פחות, אז יש גם ביקוש לדירות לא מרועטות, אבל כן משופצות. יוון ממותגת כמדינה של CNSN, וגם כמדינה ירוקה, לכן היא מאוד אטרקטיבית ונשארת על הרדאר ביג טיים של המשקיעים הזרים, שמרימים את השוק וממשיכים להרים אותו למעלה. תוכנית הגולדן ויזה, כמו שאמרנו, היא אטרקטיבית מתמיד עבור זרים, אנחנו עובדים עם השוק הסיני והם מאוד חרדים לעתיד ילדיהם, לחופש הכלכלי שלהם, וחשוב להם לקבל את הגולדן ויזה, אז הם קונים את הנכסים מאיתנו במחיר גבוה, עם מחיר השוק, מה שמאפשר לפעמים לעשות פליפים יפים, למכור, להשביח, להרוויח יפה, להרוויח ממש יפה. אז אלה הסיבות שבאמת כדאי מאוד להשקיע. סיבה נוספת זה הטבות מס, יש אמנה בין ישראל ליוון שהיא מאוד ידידותית. אז אם ניקח לדוגמה דירת סטודיו, חדר וסלון של משהו כמו 35-40 מטר, אז נעשה את ההשוואה ונראה מבחינת המיסים מה אנחנו משלמים. ביוון העריכו את הפטור ממה שבח, ואנחנו לא צריכים להשלים אותו פה בישראל, כמו במדינות אחרות, אנחנו לפי האמנה משלמים לפי החוק ביוון, ורק ביוון את המיסים, אין כפל מס, אז אם אנחנו מוכרים ברווח, כל הרווח נכנס נקי אלינו, ואנחנו לא משלמים מס שבח, מס רווחי הון, אם אנחנו קונים פה בישראל, ומוכרים בישראל, אנחנו משלמים 25% מהרווח, על דירה שנייה. לגבי מס הכנסה, בישראל אנחנו פטורים עד סכום מסוים, אני לא זוכר מה הסכום המעודכן, אבל זה מעל 5,000 שקל. ביוון אנחנו משלמים 100 יורו ראשון 15% עד 1,000 יורו הכנסה בחודש, זה בערך 3 דירות קטנות, וזה יוצא משהו כמו 400 יורו בשנה, התשלום של המס, זה לא בשמיים. לגבי מס רכישה, בישראל אם אנחנו רוכשים דירה נוספת להשקעה, זה 8%, שזה המון. ביוון כל דירה שאתם קונים, המס רכישה לא משנה אם זה ראשונה, שנייה, שלישית, הוא 3.09. כשאנחנו מסתכלים במונחים נומינליים של כסף, פה דירה לא תעלה, דירת סטודיו במרכז, 8% יהיה 16,000 יורו, וביוון זה רק 1,600 יורו, זה עשירית. מיסי ארנונה בחודש בדירה בתל אביב של סטודיה בסביבות ה-100 יורו וביוון 12 יורו. וזה גם הדייר משלם כמו בארץ. אז מבחינת מס יש לנו הטבות נהדרות ביוון שמאפשרות להרבה משקיעים זרים להשקיע. דירה בחול, לא רק ביוון, אינה נחשבת דירה שנייה בנושא מס הכנסה כאן בישראל, אלא זה יש הפרדה מוחלטת בין נכסים בחול לנכסים בישראל, אז זה גם יתרון. וזה מעודד משקיעים זרים להיכנס. אלה חלק מהשכונות שאנחנו משקיעים בהם באתונה. יש את האקרופוליס באדום פה באמצע, שזה למעשה הטבור של העיר, המרכז, התיירותי, סביבו יש את כל בירות ה-Airbnb, המלונות, יש את קוקאקי, יש שכונה קרובה בדרום, פסירי, שכונות מאוד מאוד שעלו ביותר מ-100% ב-2019, ויש את הטבעת השנייה, שזה כל השכונות האלה שאנחנו משקיעים בהן, וכולם כמעט יש אוניברסיטאות, בחלק יש מטרו, בחלק אין מטרו, ואנחנו מתאימים את הנכסים לפי הצרכים והאפיון של המשקיע, אנחנו עושים ממש פגישה אסטרטגית לאפיון המשקיע. כאשר כשאנחנו מסתכלים על המפה הזאת, מדובר פה בפרימטר של בסביבות 4 קילומטר, לא יותר, זאת אומרת, מדובר פה על, אם תחשבו, על מיפו עד צפון תל אביב, זה המרחקים. כי אתונה רבתי למעשה גדרה חדרה היא מאוד גדולה, ואנחנו לא משקיעים בקצוות שלה. מי הם הדיירים הפוטנציאליים, הדירות הקטנות האלה של סטודיו או חדר וסלון? בעיקר סטודנטים, חלק פנסיונרים או זוגות צעירים, סגל רפואי, ואנשים שהתחילו שכירים, התחילו את חייהם, אין להם צבא שהם מתחילים בדרך כלל בגיל אחרי האוניברסיטה, בגיל 21-22 את החיים, וסוחרים לעצמם דירות סטודיו, חדר וסלון.
היתרון ביוון זה שמשנת 2017 יש הגנה על הבעלים, זאת אומרת יש חוק פינוי מהיר, ואם דייר חלילה לא משלם, זה לא קורה הרבה, אבל לעתים זה קורה, אז בתוך, בהליך מהיר של חודשיים אנחנו מפנים את הדייר, כמובן שיש לזה עלויות, עלויות הן בדרך כלל בין חודש לחודשיים סחירות שצריך להפסיד ולדעת שזה יכול לקרות, אבל יש מי שיטפל בזה, העורך דין שלנו ביוון, ואין שום בעיה, שוב זה לא קורה הרבה, זה קורה משהו כמו 3% מהנכסים. הדבר החשוב שצריך להבין ביוון, שהמנטליות היא שונה, ויש שם מגוון כל כך עשיר ובנייה רבויה כל כך, רק באתונה יש 6 מיליון תושבים, עיר עם 6 מיליון תושבים, אז מאוד חשוב להיזהר מנכסים זולים. יש נכסים שאפשר להשיג גם בפחות מ-100,000 שקל, הנכסים האלה הם בדרך כלל נכסים מאוד בעייתיים, או מבחינת מבחינת טיב הנכס והחוקיות שלו, יש יכול להיות חריגות בנייה או דברים שיספחו אתכם במחירה, או שזה מרתפים שקשה מאוד להזכיר אותם, יש בהם הרבה נזילות ורטיבות, קשה מאוד למכור אותם, או שזה בשכונות שהן בעייתיות, יש בהן פליטים וריבוי גדול של מהגרים, ולכן ההמלצה שלנו כדי לקבל דירה מניבה שקל מאוד לסחור בה, קל מאוד להזכיר אותה, היא תמיד תעבוד ויהיה קל גם למכור אותה, זה להצטייד בסך של מינימום 270,000 ש"ח, נכון, ליולי 2020. זאת אומרת, השקעה של 70,000 יורו, כולל כל ההוצאות, 70,000 יורו זה לא רק מחיר הדירה, זה גם מחיר של כל ההוצאות הנלוות, שזה עורך דין, תיווך, הליווי שלנו, נוטריון, כל מה שצריך לשלם, מיסים, מס רכישה, שיפוץ, אז סך הכל של 70,000 יורו, יניב שכירות ממוצעת של בערך 370-380 יורו, שזה בממוצע 6.5% ברוטו, מבחינת נטו זה אפילו קצת פחות מ-5%, 4.8%, אבל זאת לא המטרה, זה 5% נטו, זה תשואה נהדרת, היא הרבה יותר טובה מישראל, אבל לא בשביל זה משקיעים ביוון, ביוון המטרה היא באמת לקבל את לפחות 12% עליית ערך בשנה, במקרה הסולידי. אפשר גם להגיע ליותר מ-20%. אז בסך הכל אנחנו יכולים להכפיל את ההשקעה שלנו בעד 5 שנים. זו המטרה שיוון ככה מאפשרת להמון משקיעים להגדיל את ההון שלהם וגם לקבל תשואה שוטפת יפה. אז יש, אני למעשה, כמו שראיתם, מינפתי חלק מההשקעות שלי, אני לא לוקח הכל כהון עצמי, אני מאמין גם במינוף, כי התודעה שלי היא בוראת מציאות, ואני יודע לקחת סיכונים מחושבים, וצריך להתאים באמת לכל אחד וליכולת ההחזר שלכם, אז יכול להיות מצב שאין לכם את הסכום של 270, יש לכם 150, יש לכם אפשרויות שונות שתכף אני אציין כבנקאי לשעבר, שאתם יכולים לעזר בהם כדי למנף את ההשקעה ולהשיג את ההון הנדרש, ולפעמים יש לכם את ה-270, אבל חבל להשתמש בהם, כדאי לתת גם לגופים הפיננסיים או לאפשרויות אחרות, למנף את ההשקעה שלכם ולהשתמש בהון העצמי שלכם לעוד דירות. אז בואו נעבור רגע על מה האפשרויות שאני מכיר ויודע, יש הלוואה רגילה לכל מטרה מהבנק, כל אחד מקבל לפי דירוג האשראי שלו וההכנסות שלו, אבל הממוצע שנותנים היום זה בין 6-8 שנים הלוואה של החזרים קרן וריבית, בריבית משתנה לפי פריים פלוס 2.5, יכול להיות שיתנו לכם אם אתם לקוחות טובים של הבנק ואתם שכירים ויש לכם משכורות טובות, יתנו לכם בריבית טובה יותר ובתקופה ארוכה יותר, ואם אתם עצמאים או שהמשכורת היא לא בדיוק יציבה, יכולים להגיע גם עד פריים פלוס 6%, שזה קצת פחות משתלם. אפשר לקחת לדוגמה 100,000 שקל ל-6 שנים, ההחזר החודשי המוערך יהיה 1,500 שקל בחודש. דבר נוסף זה ההון הקלו שיש לאנשים עם נכסים בבעלות ללא משכנתה. יש להרבה אנשים נכסים בבעלות, ללא משכנתה או עם משכנתה מאוד מאוד קטנה שהם יכולים להגדיל אותה ולעשות לה ריפייננס ולפרוס את ההחזרים לתקופה מאוד מאוד ארוכה ככה שהם לא יקשו עלינו, תקופה של 20 שנה למשל. היום משכנתה לרכישת נכס בישראל אפשר להשיג ב-3.5%, אבל משכנתה לכל מטרה שזה לא לרכישת נכס בישראל
אלא לרכישה בחול, הריבית הכי טובה שהצלחתי להגיע אליה זה 4.5%, וממוצע זה 4.8%. כאשר אם אנחנו ניקח 150 אלף שח ל-20 שנה, ההחזר החודשי יהיה 1,000 שקלים. מבחינת משכנתא לכל מטרה, משעבדים את הנכס כאן בארץ, כי אי אפשר לשעבד נכס בחול, ונותנים לכם את ההלוואה לכל מטרה. יש אפשרויות נוספות שהן אפשרויות חוץ-בנקאיות, לא במסגרת הבנקים, למשל הלוואת בלון, שאתה לא צריך להחזיר את הקרן במהלך התקופה של ההלוואה, אלא רק בסוף, ובזמן הזה אתה מחזיר רק את הריבית, זאת אומרת אין פה כמעט הכבדה בהחזרים, זה מאוד מאוד נוח וקל. אז יש הלוואות בלון, אם יש לכם קופות גמל ואתם שכירים, או עצמאים שחסכתם לקופת גמל והיא לא נזילה, היא לפנסיה, אז נותנים 30% משווי הקרן, נותנים כ-7% כ-7 שנים הלוואה בלי החזרי קרן בלון, ובפריים פלוס 3.5, אז נגיד 100,000 שקל ל-7 שנים, ההחזר שלכם יהיה רק 300 שקל, וקופת גמל עובדת בשבילכם, היא מניבה בינתיים, ואחרי 7 שנים מחדשים שוב את ההלוואה, או מוכרים את הנכס. הכלי הפיננסי המשתלם ביותר, גם לעצמאים וגם לסחרים בקרן השתלמות, אני מאוד ממליץ לחסוך כספים בקרן השתלמות, כי קרן השתלמות, עד הקורונה, עכשיו יש קצת שינוי, הם הורידו את זה ל-70% ול-50% מקרן נזילה, אבל לפני כן הם נתנו, אלטשולר שחם לדוגמה, נתנה לי 80% משווי הקרן, אם היא נזילה, או 50% אם היא לא נזילה, בתקופה של 7 שנים בריבית משתנה של פריים, בלי תוספת, זאת פריים הוא 1.6, זאת הריבית. זה על 100,000 שח, ההחזר החודשי הוא בסביבות 100 שח. זה כלום, לא מרגישים את זה. ואחרי שבינתיים הקרן השתלמות עושה ממוצע של 3% בשנה על הניהול של הכספים שלכם, ואחרי 7 שנים או שאתם מושכים את הקרן או שאתם מוכרים את הנכס, או מגלגלים את ההלוואה, זה כלי מצוין. עכשיו, מה שאנחנו עושים זה עד כאן, זה לגבי אפשרויות של מינוף, שאני מכיר, וגם השלמה של כספים שאין לכם. לגבי התאמת סוג הנכס, אנחנו עושים בליווי שלנו, התחנה הראשונה זה פגישה אסטרטגית, שבה אנחנו מאפיינים את המשקיע, מה רמת הסיכון שלכם, איזה נכסים מתאימים לכם, מה אתם רוצים להשיג, לאיזה תקופה, מה טווח ההשקעה שלכם, האם אתם רוצים יותר הגדלת הון, יותר הכנסה פסיבית, מה המשקל של כל אחד מהם, האם אתם רוצים להשקיע לטווח של 2-3, אתם רוצים להשקיע ל-6 ומעלה, כמה דירות אתם רוצים להשקיע, איזה שכונות, אנחנו עוברים על כל השכונות, ומתאימים לכם פרופיל משקיע. הדירות שהן דירות למעשה לשיפוץ והשבחה, הן דירות שאנחנו מקלפים אותן מהיסוד, זה דירות שאפשר להוריד אותן חזק מתחת למחיר השוק, אני מאוד אוהב את האסטרטגיה הזאת, לקנות בין 15% ל-35% מתחת למחיר השוק את הדירה, לעשות שיפוץ מהיסוד, צנרת, חשמל, חלונות אלומיניום דאבל גלייזים, חשמל, מטבח חדש, חדר חצה חדש, הכל חדש, דירה מהניילון, לקבל אחריות על השיפוץ ל5 שנים ועל הצנרת ל10 שנים ולהיות בשקט. זה הדירות שעובדות הכי טוב. יש כמובן את הבניינים באתונה, היום יש הזדמנויות חדשות נהדרות, לבניינים שאפשר להמיר אותם מהשבחה לבניינים לסטודנטים, כי זה מוצר מאוד מאוד נדיר באתונה ומאוד מאוד נדרש. בניינים יכולים להתחיל ב-700,000 יורו ומעלה, תלוי באזור, יש גם בניינים קטנים של גם הדירות, 3-4 דירות, אז זה יכול להיות גם פחות, זה יכול להיות גם 200,000 יורו, אבל הבניינים במרכז הם, והמלונות הם ההזדמנויות החזקות ביותר עכשיו שיש בעקבות הקורונה, ואפשר להשיג אותם במחירי מציאה שלא נראו מאז 2017, וזה אנחנו מקבלים המון דרישות. יש אפשרות לעשות השבחה במחירה, פליפ, רק פה זה משהו שצריך להיכנס אליו עם פלן בי, אם הפליפ לא יוצא לפועל, אז מה אנחנו עושים, מזכירים את זה וכו'. לא ממליץ לעשות ביוון פליפ קצר, כי זה מאוד מסוכן, צריך לקחת מינימום 18 חודש או אפילו 2 עד המכירה, ואפשר להרוויח יפה מאוד, יותר מ-40% בשנה, להגדיל את ההון. יש לנו דירות שהן משופצות קומפלט, אפשר למצוא דירות משופצות קומפלט, לראות המוצר מוגבר, אפשר אפילו לבקש דירות עם דייר משופצות,
עם חוזה קדימה, אנחנו יכולים לאתר גם דירות כאלה, וביקוש מאוד מאוד גדול עכשיו, עידן קורונה, זה דירות על הים, בתי נופש באים, המון אנשים פונים ומבקשים לקנות לעצמם בית מפלט, שאפשר יהיה להזכיר אותו כ-Airbnb אחרי שהקורונה תיגמר לחלק מהשנה, וחלק מהשנה להשתמש בה למשפחה ולקרובים, קרקעות לבנייה ובתי מלון במרכז. לגבי הניהול השוטף, מי ינהל לנו את הנכס? אז יש לנו חברת ניהול, חברה שלי עם השותף המקומי, מנהלת את הנכסים עבורכם מאלף ועטף, ומאיתור הנכסים, דרך החתימה על החוזה העברה בטאבו, השיפוט של הנכסים, יש לנו קבלן שעובד איתנו ונותן אחריות, ולאחר מכן ההשכרה, הטיפול השוטף בנכס ועד המכירה. דמי הניהול הם 10% בתוספת מע"מ, המע"מ ביוון זה 24%, זה 12.4% מדמי השכירות החודשית, וכולל, כמו שאמרתי, איתור דיירים, טיפול בתקלות שוטפות, דיווח חודשי ללקוחות, וגם שנתי לרואה חשבון יווני, בחודש יולי הוא מדווח ומשלם את המס עבורכם ביוון, חידושים של חוזה שכירות בתום התקופה, אנחנו לא גובים אקסטרה על חידוש חוזה, זה כלול בתוך 10%, העברת כל החשבונות על הדיירים, ביוון כמו בישראל הדיירים משלמים חשמל, מים, ארנונה וגז, ביקור ריבוני ובקרה בדירה, לראות באמת שהדירה מתוחזקת, ששולמו כל החשבונות, לגבי ניהול שיפוץ, אנחנו עושים פיקוח, הפיקוח על השיפוץ היא בתוספת של עלות פיקוח חד פעמית, היא לא כולה בתוך 10%, אבל היא כן חלק מהניהול, וכמובן שיווק ומכירת הנכס בסוכניות שאנחנו עובדים איתן, אנחנו עובדים עם 5 סוכניות המובילות ביוון, ואנחנו מפרסמים את הנכסים, יש לנו גם את הסינים שאנחנו עובדים איתן ואת הלקוחות הקיימים שלנו, אז אנחנו די בקלות, בוא נאמר, עד חודשיים יכולים למכור נכס ביוון. תהליך הליווי נחלק לליווי בארץ וביוון. בארץ זה מתחיל בשיחת ייעוץ שאתם יכולים לפנות אלינו, אליי, לתאם שיחה, וזה ללא עלות, לגבי מה שאתם רוצים לשאול וכל מה שחשבתם או לא חשבתם עליו, ואני אתן את הייעוץ הטוב ביותר עבורכם. לאחר מכן, אם החלטתם להצטרף, אנחנו יכולים גם לשלוח לכם משקיעים שהסכימו שידברו איתם, יש לא מעט, אנחנו עם 200 עסקאות בשלוש וחצי שנים האחרונות, אז תוכלו לקבל גם המלצות אם תרצו. מגבי התחלה, צריך לשלם מקדמה כדי להתחיל ולהיפגש לפגישה אסטרטגית לאפיון לקוח להשקעה, להכין לכם את המסמכים לאיפוי כוח ולפתיחת חשבון שם באתונה, ואז להתחיל לאתר את הנכס שמתאים בדיוק לצרכים שלכם, למה שאתם רוצים להשיג. ההמשך הליווי נעשה ביוון, הם מתרגמים את איפוי הכוח שחתמתם פה אצלנו, אצל עורך דין ביוון, והוא מוציא לכם מספר מס יווני, ויכול לרכוש עבורכם עם איפוי הכוח את הנכס, הוא חותם על חוזה המכר, עבורכם שולח לכם את כל החומר, ורושם את הדירה בטאבו על שמכם, משם אתם עוברים לחברת הניהול שלנו, שמתחילה או בשיפוץ, או אם זו דירה משופצת כבר בהשכרת הנכס, ותוך כדי אתם צריכים לנסוע פעם אחת ליוון, כדי לקחת את המסמכים שהכנו לכם, ולפתוח חשבון בנק ביוון. אי אפשר לפתוח חשבון בנק מרחוק, זה דורש נסיעה, כאשר כשאתם כבר נמצאים ביוון, אתם כבר תכירו את הצוות שלנו, אתם תלכו ותבקרו בנכס שכבר הוא שלכם. אז עד כאן, אני מקווה שמאמין ויודע למעשה שבאמת קיבלתם ערך בוובינר הזה, ושהבנתם שהיום יותר מתמיד חשוב ליצור מקורות הכנסה שאינן קשורות לעבודה, ליצור ביטחון ועצמאות כלכלית. אתם מוזמנים לרשום לעצמכם מה האפיקים שמתאימים לכם, נדלן, איפה, לפזר את ההשקעות, לא הכל במדינה אחת. אם אין לכם את הסכום, אז ללמוד קצת איך למנף ולקחת אותו, לעבוד עם שותפים או קרובי משפחה, לפתוח קרנות השתלמות, להתחיל לחסוך, זה מאוד מאוד חשוב להתנהל כלכלית כדי ליצור את אותו ביטחון ועצמאות כלכלית שכל אחד ואחד מאיתנו ראויים לה, במיוחד בתקופה הזאת. אל תשכחו שהאקס פקטור בהשקעות זה עיתוי, אנחנו ביוון נמצאים ב-3.2, זה ממש שלב התפוצצות המחירים, שאיך שהקורונה תחלוף, אנחנו נראה דהירה כלפי מעלה,
גם על ידי המקומיים שנכנסו למשחק וגם המשקיעים הזרים. במבט לעתיד, סף כניסה באמת נמוך של 270 אלף שקל, שאי אפשר לעשות איתם יותר מדי בישראל. הכפלת שווי של ההשקעה שלכם עד 5 שנים, אם הצפי שלנו נכון, נכס מניב שנותן לכם הכנסה שוטפת גבוהה וכפולה ממה שאתם יכולים להשיג בישראל, ושהוא גם עולה בערך שלו בכל שנה, וכמובן יצירה של ביטחון כלכלי, איזושהי הכנסה שנכנסת אליכם, שלא קשורה למקום ולא קשורה לתעסוקה שלכם, וזה גם פוטנציאל לדירה שתהיה לכם לחופשה. כמובן, לפרוש לגמלאות עם נכס מניב זה הרבה יותר טוב. אז אני ככה מזמין אתכם לשלוח לי כל שאלה, או למייל, או לוואטסאפ, וכשאני אתפנה אני באמת אשיב לכם. הטלפון הוא 052-468-900, והמייל הוא hagai@wecreate.coil. בנוסף, עד כאן, במעשה, זאת הייתה ההרצאה. אני מאחל לכם המון בהצלחה, ונתראה בקרוב. שיהיה בהצלחה.